מה עשית באוטו של סימפוני? פליצה ומחבת. רצה לעשות מחבת בפח זבל. עשיתי פליצה ומחבת. איך קוראים לחברה שלך? איך קוראים לחברה שלך? גורדיטה. סיגלית. איך קוראים לה? אבל איך אתה קורא לה? גורדיטה. גורדיטה. שובו! שולי! איפה שולי? אלפונסו! שולי! עבודת חיינו! אבל לא בשבילנו! תגיד אתה עכשיו. עבודה חיינו! אבל לא בשבילנו! עם עבודה מכוער. בריא? מגורל אלמניה! עם עבודה. הנה עבודה סברית שותים גולין! עודים גולים. מה מורדוך? מורדו מגורל אלמניה! צריך לשלוח את מרדוך למזרע, נכון? כן. איך הוא עושה מרדכי? בבי, בבי. איבו מנאי! איבו מנאי! מה, הוא הרביץ לך? לא? פעם שעברה שהוא רדף אחריך, הביא לך בוקות. הנה עבודה זה! נו! מה? הנה עבודה. הנה עבודה סברית שותים גולין! גורדיטה. זהו, סוגר.